התשובה הפשוטה היא אמונה. שום דבר שכלי, כשמתחילים עם שכל אפשר לסטות. השכל משתנה מכיוון לכיוון. אי אפשר לסמוך על השכל. השכל היחיד שאפשר לסמוך עליו זה השכל שהקדוש ברוך הוא קבע. כשהקדוש ברוך הוא קובע שכל מסוים, זוהי האמת, וזוהי האמת לא בגלל שזה מובן על פי שכל, בגלל שככה הקדוש ברוך הוא קבע. אבל הקדוש ברוך הוא רצה שזה יהיה מובן גם על פי שכל. ולכן השכל הוא כאין לבוש, כאין כיסוי על האמת האמיתית שהקדוש ברוך הוא קבע בעולם. אני מקווה שלא ירקתי יותר מדי, וגם אם כן, עמכם הסליחה. אנחנו ניגש לסיום. אמר רבי ינאי ברידה רבי ינאי, סבא משמי דרבי ינאי, רבא, מותר תגלל המטפחת ואל יגלל ספר התורה. וידבר משה את מועדי השם על בני ישראל, מצוותן שיהיו קוראים אותן כל אחד ואחד בזמנו. תנו רבנן, משה תיקן להם לישראל שיהיו שואלים ודורשים בעניינו של יום, הלכות פסח ופסח, הלכות עצרת בעצרת, הלכות חג וחג. הדרן הלך בני העיר ופליק עליו מסכת מגילה. בסדר, אתה יכול לעמוד לצלם אותו? כי אסור לי לעמוד כאן. הוא אומר עכשיו את הסיום, זה סיום ארוך כדי לא להכר אתכם, הוא אומר את זה בזריזות ובשקט. התפילה שאומרים בסיומה של כל מסכת, אני אגיד בקצרה מה תוכן התפילה. התפילה אומרת שכשם שסיימנו בעזרת השם מסכת כמו שהוא זכה לסיים מסכת כאן, כך הוא יזכה לסיים עוד מסכתות. וכמו שהוא דיבר שהעניין של ברכו בתורה תפילה שחייבת להיות סייעתא דשמיא, עזרת שמיים בכל דבר, כולל בלימוד התורה, אז זה מה שהוא מתפלל כרגע. הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שהוא עזר לו ללמוד את המסכת, שיעזור לו הלאה ללמוד, כי בלי עזרת שמיים גם לימוד התורה יכול להוביל למחוזות לא נכונים. המאמרה בחז"ל שאמרו זכה נעשית לו סם חיים, לא זכה חלילה נעשית לו סם מוות. תביא אותה לשלומי. הוא רוצה את אבא שלה. יתתנו יתתת שמרבו מותר לו בואו למרות לפעמים תביא אותה לאבא שלה. את זה لا